Shmuel Aleph, Perek, Kaf Beit, 1 Samuel, Chapter 22. Vayelech David Misham, Vayimalet El Me'arat Adulam, Vayishmeu Echav, Vechol Beit Aviv, Vayerdu Elav, Shama. Vayelech David Misham, Vayimalet El Me'arat Adulam, וישמעו אחיו, וכל בית אביו, וירדו אליו שמה. ויתקבצו אליו כל איש מצוק, וכל איש אשר לא נושה, וכל איש מר נפש, ויהי עליהם לשר, ויהיו עמו כארבע מאות איש. ויתחבצו אליו כל איש מצוק, וכל איש אשר לא נושה, וכל איש מר נפש, והיה להם לשר, והיו עמו כארבע מאות איש. וילך דוד משם מצפה מואב, ויאמר אל מלך מואב, יצא נא אבי ואמי איתכם, עד אשר אדע, מה יעשה לי אלוהים? וילך דוד משם מצפה מואב, ויאמר אל מלך מואב, יצא נא אבי ואמי איתכם, עד אשר אדע, מה יעשה לי אלוהים. וינחם את פני מלך מואב, וישבו עמו כל ימי היות דוד במצודה. וינחם את פני מלך מואב, וישבו עמו כל ימי היות דוד במצודה. ויאמר גד הנביא אל דוד, לא תשב במצודה, לך ובאת לך ארץ יהודה. וילך דוד, ויבוא יער הרת. ויאמר גד הנביא אל דוד, לא תשב במצודה, לך ובאת לך ארץ יהודה. וילך דוד, ויבוא יער הרת. וישמע שאול כי נודע דוד ואנשים אשר איתו, ושאול יושב בגבעה תחת האשל ברמה, וחניתו וידו, וכל עבדיו ניצבים עליו. וישמע שאול כי נודע דוד ואנשים אשר איתו, ושאול יושב בגבעה תחת האשל ברמה, וחניתו וידו, וכל עבדיו ניצבים עליו. ויאמר שאול לעבדיו הניצבים עליו, שמעו נא בני ימיני, גם לכולכם ייתן בן ישי שדות וכרמים, לכולכם ישים שרי אלפים ושרי מאות. ויאמר שאול לעבדיו הניצבים עליו, שמעו נא בני ימיני, גם לכולכם ייתן בן ישי שדות וכרמים, לכולכם ישים שרי אלפים ושרי מאות. כי קשרתם כולכם עלי, ואין גולה את אוזני בכרות בני עם בן ישי, ואין חולה מכם עלי וגולה את אוזני. כי הקים בני את עבדי עלי לעורב כיום הזה. כי קשרתם כולכם עלי, ואין גולה את אוזני בכרות בני עם בן ישי, ואין חולה מכם עלי וגולה את אוזני, כי הקים בני את עבדי עלי לעורב כיום הזה. ויען דואג האדומי והוא ניצב על עבדי שאול ויאמר, ראיתי את בן ישי, בא נובה אל אחימלך בן אחיטוב. ויען דואג האדומי והוא ניצב על עבדי שאול ויאמר, ראיתי את בן ישי, בא נובה אל אחימלך בן אחיטוב. וישאל לו ביהוה, וצדה נתן לו, ואת חרב גוליית הפלישתי נתן לו. וישאל לו ביהוה וצדה נתן לו, ואת חרב גוליית הפלישתי נתן לו. וישלח המלך לקרוא את אחימלך בן אחיטוב הכהן, ואת כל בית אביו, הכהנים אשר בנוב, ויבואו כולם אל המלך. וישלח המלך לקרוא את אחימלך
בן אחיטוב הכהן, ואת כל בית אביו, הכהנים אשר בנוב, ויבואו כולם אל המלך. ויאמר שאול, שומע נא בן אחיטוב, ויאמר, הנני אדוני. ויאמר שאול, שומע נא בן אחיטוב, ויאמר, הנני אדוני. ויאמר אליו שאול, למה קשרתם עלי, אתה ובן ישי, בתיתך לו לחם וחרב, ושאול לו באלוהים, לקום אלי לעורב כיום הזה. ויאמר אליו שאול, למה קשרתם עלי, אתה ובן ישי, בתיתך לו לחם וחרב, ושאול לו באלוהים, לקום אלי לעורב כיום הזה. ויען אחימלך את המלך ויאמר, ומי וכל עבדיך כדוד נאמן, וחתן המלך ושר אל משמעתך ונכבד בביתך. ויען אחימלך את המלך ויאמר, ומי וכל עבדיך כדוד נאמן, וחתן המלך ושר אל משמעתך ונכבד בביתך. היום החילותי לשאולו ואלוהים, חלילה לי, אל יסם המלך בעבדו דבר בכל בית אבי, כי לא ידע עבדך בכל זאת, דבר קטון או גדול. היום החילותי לשאולו ואלוהים, חלילה לי, אל יסם המלך בעבדו דבר בכל בית אבי, כי לא ידע עבדך בכל זאת דבר קטון או גדול. ויאמר המלך מות תמות, אך מלך אתה וכל בית אביך. ויאמר המלך מות תמות, אך מלך אתה וכל בית אביך. ויאמר המלך לרצים הניצבים עליו, סובו והמיתו כהני יהוה, כי גם ידם עם דוד, וכי ידעו כי בורחו, ולא גלו את אוזני, ולא אבו עבדי המלך לשלוח את ידם, לפגוע בכהני יהוה. ויאמר המלך לרצים הניצבים עליו, סובו והמיתו כהני יהוה, כי גם ידם עם דוד, וכי ידעו כי בורחו, ולא גלו את אוזני, ולא אבו עבדי המלך לשלוח את ידם, לפגוע בכהני יהוה. ויאמר המלך לדואג, סוב אתה ופגע בכהנים, ויסוב דואג האדומי, ויפגע הוא בכהנים, וימת ביום ההוא 85 איש, נושא אפוד בד. ויאמר המלך לדואג, סוב אתה ופגע בכהנים, ויסוב דואג האדומי, ויפגע הוא בכהנים, וימת ביום ההוא 85 איש, נושא אפוד בד. ואת נוב עיר הכהנים היכה לפי חרב, מאיש ועד אישה, מעולל ועד יונק, ושור וחמור ושה לפי חרב. ואת נוב עיר הכהנים היכה לפי חרב, מאיש ועד אישה, מעולל ועד יונק, ושור וחמור ושה לפי חרב. וימלט בן אחד לאחימלך בן אחיטוב, ושמו אביתר, ויברח אחרי דוד. וימלט בן אחד לאחימלך בן אחיטוב, ושמו אביתר, ויברח אחרי דוד. ויגד אביתר לדוד, כי הרג שאול את כהני יהוה. ויגד אביתר לדוד, כי הרג שאול את כהני יהוה. ויאמר דוד לאביתר, ידעתי ביום ההוא, כי שם דואג האדומי, כי הגד יגיד לשאול, אנוכי סבותי בכל נפש בית אביך. ויאמר דוד לאביתר, ידעתי ביום ההוא, כי שם דואג האדומי, כי הגד יגיד לשאול, אנוכי סבותי בכל נפש בית אביך.
Shvai ti altira, ki asher yevakesh et napshi, yevakesh et napshecha, ki mishmeret atta imadi. Shvai ti altira, ki asher yevakesh et napshi, yevakesh et napshecha, ki mishmeret atta imadi.